בסרטונים הקודמים דיברנו על חשיבות הארוחה ועל ההתארגנות לפני ובסיומה. עכשיו אנחנו נכין כריך יחד עם הילדים שלנו. שנתחיל? יאללה. טוב, אז לפני שנתחיל, בואו קודם כל נסדר את סביבת העבודה שלנו, כדי שיהיה לילד שלנו נוח להשתתף בפעילות. איך נעשה זאת? לארגן לילד מקום שהוא יוכל לעמוד בו. אם זה עמידון, מגדל למידה, עמידה על השרפרף, או אפילו ישיבה מול שולחן. הכל בהתאם ליכולות של הילד שלנו. אפשר להתחיל בהכנת המתכון. ניקח לחם שאהוב עלינו ועל הילדים שלנו. אפשר לקחת לחמנייה, פיטה או לחם פרוס. ניתן אפשרויות בחירה לילדים בנוגע לממרח שהם רוצים למרוח על הכריך. אפשר גבינה לבנה, חומוס, טחינה. אנחנו נרצה לחשוף את הילדים שלנו למגוון ירקות שאותם אנחנו נכניס לכריך. אם הילד שלכם יכול לחתוך את הירקות שלו בעצמו, תעודדו אותו לעשות את זה. בכדי להעשיר את הכריך שלנו, אפשר להוסיף ביצה על מגוון צורותיה, טונה, נקניק. נרצה שהכנת הארוחה תהיה משחקית. נהפוך אותה לחוויה מענה שמודדת התנסות עם חומרים שונים. אפשר ליצור פרצופים, כלי תחבורה, יצירת מוזיקה עם הסכום וכלי המטבח, כל דבר שהוא מתחומי העניין של הילד. ככל שהילדים שלנו יסתכלו, יתאמו, ייגעו עם הידיים, ככה נעודד אותם להתנסות במאכלים חדשים. חשוב לחזור על אותה הפעילות המון פעמים. אחרי שסיימנו להכין את הכריך שלנו ולשחק, אפשר לשבת לאכול.